חברים, תגידו, למי יש פה אחים גדולים? וואו, הרבה. אני אחות אמצעית. נכון, זה מגניב, מכירים את זה שאתם מגיעים לבית ספר, וכבר מכירים את האח שלכם הגדול, אז ישר אומרים לכם, יו, זאת אחות של, איזה יופי. הבעיה היא שגם היו משווים את אחותי כל הזמן. אומרים לי, מה, אחותך? אחותך ניצחה בתחרות ריצה, הייתה מצטיינת בלימודים, הייתה במועצת תלמידים, מה איתך? אני כזה, מה איתי? אני אחותה. איזה כיף אם הייתי יכולה גם להחזיר למורה, נכון, ולהגיד לה, ומה עם אחותך המורה? שמעתי, אחותך קיבלה פרס נובל לשלום, מה איתך? עדיין מורה לתנ"ך. אני אגיד לכם מה, אני גם ילדת סנדוויץ', וילד סנדוויץ' הכי מבאס, למה? אח גדול, משקיעים בו, קונים לו הכל חדש. הוא הראשון, אח קטן משקיעים בו כי הוא האחרון, הכל חדש, אח אמצעי מקבל הכל משומש. הכל יד שנייה, נכון? והכל אומרים לך, זה כמו חדש. מביאים לך ספר משומש, זה כמו חדש. ברבי כבר נשר לכל השיער, היא נראית כמו מוכר בקיוסק, זה כמו חדש. סמלה התכווצה לגופיה, זה כמו חדש. אז אתם יודעים מה אני עשיתי? במקום להביא להורים שלי את התעודה שלי, הבאתי את התעודה של אחותי. החלפתי שם, אמרתי להם, זה כמו חדש. אחותי הגדולה השקיעו בה מה זה הרבה, הייתה בכל החוגים. באמת, היא עשתה ציור, חוג בלט, התעמלות, קרמיקה, בישול. אני? איפה? הייתי אומרת לאבא שלי שאני רעבה, היה שם לי מאסטר שף בטלוויזיה. תגידו, כשסבתא שומרת עליכם, אתם אוהבים את זה? כן! איזה כיף, סבתא הכי מפנקת בעולם, נכון? כן! היא גם זורמת איתך, כל דבר שאתה רוצה, היא אומרת, כן, אתה אומר, סבתא, מזמינים פיצה כל ערב, כן, יאללה, וזה, ישנים עם פלייסטיישן בסלון, קדימה, מזמינים את כל החברים למסיבה, וסבתא שלך, מה זה, באמצע הסלון רוקדת, אמת או חובה! היתרון בסבתא זה גם שהיא מגנה עליך, נכון? אמא חוזרת אחרי סוף שבוע, אומרת, מה זה כל הבלגן הזה? סבתא פתאום יוצאת עליה, את היית יותר גרועה! תגידו, אבל אני אגיד לכם, מה, אין כמו אימא בעולם, אבל נכון או לא נכון? מחיאות כפיים לאימא. אימא, אנחנו אוהבים אותך, אין כמו אימא בעולם. אימא היא המעריצה הכי גדולה שלכם. תמיד, נכון? אתה מביא קשקוש מהגן על איזה ציור ישר כזה, יואו, איזה ילד מוכשר! אתה מחבר פאזל שני חלקים, וואו, איזה ילד חכם! אתה אומר לה, אימא, תראי מה עשיתי במחשב, וואו, איזה ילד גאון! המחשב עדיין לא דלוק. תודה רבה, חברים.